טוב, שלום לכולם. לי קוראים גולן הילמן ואני מדריך בצוות כבר 5 שנים, 4 שנים, משהו כזה. אני עם הקורס הזה, אז זה בערך 5 שנים. היום היה לי איזו שאלה, אם מישהו שאל אותי איזו שאלה שהייתי בדרך לכאן, ואמרתי זה אחלה רעיון בשבילי עכשיו, שאני יכול עכשיו לעשות איזה יישום וגם לעזור לעוד בן אדם. הוא שאל אותי איך אני מגיע לבית חינוך עיוורים, איפה שאנחנו עכשיו נמצאים. אז הסברתי לו שאם הוא מגיע לגשר המיתרים, הוא פונה ימינה ואז הוא יכול להגיע לכאן. ואחרי שהוא הודה לי, הוא המשיך ללכת. ואני אחר כך חשבתי עם עצמי, איך היה הדיבור שלי? איך היו המשימות שלי? ואמרתי, הרגשתי את המשימות, והיה לי שליטה, היה לי גם שטף טוב, ודווקא הכל היה ממש ממש מצוין. מה אתם חושבים על הדיבור שלי עד עכשיו? זה נשמע לכם נורמלי לדבר ככה בחוץ? אוקיי, אז עד כאן הייתה הצגה. באמת זה נכון, כמו שסיגלית אומרת, באמת זה היה משימתי, היה ממש שליטה, היה הכל. מצד שני, אני חושב שזה קצת נשמע פחות נורמלי. אם מישהו מהרחוב היה שומע אותי, אז הוא היה אומר שהוא מדבר קצת מוזר קצת, משהו קצת לא דופק כמו שצריך. נכון? אתם מסכימים אולי? אז בעצם פה אני עכשיו רוצה עכשיו לשבור איזה סוג של סטיגמה מסוימת, שאנשים חושבים שהדיבור המשימתי צריך להישמע קצת שונה מהדיבור הרגיל, או משהו קצת מוזר, וזה ממש שונה בתכלית. מי שהיה מקודם בהרצאה של פרופסור קרול, אז הוא שם לב שהוא הסביר שכל המטרה של הקורס שלנו, שהדיבור המשימתי והדיבור הרגיל ישתלבו אחד בשני לגמרי. כלומר, שאם מי שאני מדבר, שהוא לא ישים לב שאני עושה משהו שהוא קצת שונה מהרגיל, שהוא ישמע דיבור רגיל לגמרי. לעומת זאת, אני בפנים צריך להרגיש את המשימות בצורה הכי טובה שיש. כמו שאני מדבר איתכם עכשיו, אני לא יודע אם יש פה אנשים שלא מהקורס, אני מניח שכולם פה שייכים איכשהו, אבל אני חושב שמישהו מהרחוב היה עכשיו נכנס פנימה, הוא לא היה שם לב שאני עושה משהו שהוא מוזר. מצד שני, אני מאוד מרגיש את המשימות בצורה ממש ממש טובה. אוקיי? אז זה נקודה ראשונה שאני רוצה לומר. מצד שני, כן חשוב לדעת שבהתחלה של היישום, לפעמים צריך טיפה יותר להגזים את המשימות, וזה ישמע אולי קצת מוזר, אבל המטרה היא כן שיש שליטה ממש ממש טובה. ולאט לאט עם הזמן, השליטה עולה וגם הדיבור הנורמלי מתקדם הלאה, ואז יש בעצם סוג של מיזוג מסוים של המשימות ביחד עם הדיבור הנורמלי. בהמשך למה שרציתי לומר, מה שאמרתי עכשיו, הרבה אנשים מרגישים אחרי חצי שנה, 10 חודשים, אפילו אחרי שנה לפעמים, שהדיבור שלהם מושלם ויש להם שליטה טובה והכל טוב ויפה, חבל על הזמן. ממש כל הבעיה של הגמגום נעלמה, נפטרה. ואז הם מורדים את הרגל מהגז, והם פחות מתרגלים, פחות מגזימים את המשימות, הכל בשנתי בנתי. ואז לאט לאט מתחילה הנסיגה. אצל חלק מהאנשים זה קורה אחרי יומיים ואחרי שבוע, ויש כאלה שזה מגיע אחרי 4 חודשים, חצי שנה וצפונה. אוקיי? וזה הטעות של כולם. הבעיה לא נפטרה, הגמגום נשאר, ההרגל עדיין קיים בתוכנו. ולכן אנחנו חייבים כל הזמן להמשיך לתרגל, להמשיך ליישם, לאתגר את עצמנו כל הזמן. הקורס לא נגמר, למרות שהוא נדמה לכם שהוא נגמר, הוא עדיין ממש ממש לא נגמר. יש עוד הרבה עבודה, תמיד יש מה להתקדם, גם לי יש מה להתקדם. אוקיי? כל אחד, אם הוא רוצה להתקדם, אני כל הזמן אני אומר פה לאנשים,
שנורא חשוב לאתגר. לאתגר זה לא צריך להיות משהו בומבסטי, גדול, משהו מאוד מאוד ענק, משהו אפילו קטן. איזה משהו שאנחנו לא רגילים לעשות אותו כל יום, אז לעשות אותו פעם אחת ולראות איך אני עושה את המשימות, איך אני שולט, איזה דברים אני יכול לשפר הלאה. זה הפקת לקחים, שמזה אני מתקדם עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ורק ככה אפשר להתקדם. דבר נוסף, כמו שאתם רובכם יודעים, או כולכם יודעים למען האמת, זה הקבוצות ארגול. לכל הבוגרים, הקבוצות ארגול זה מעין מסגרת המשך, שהיא מאוד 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 גדולה, ואני חושב שהרבה אנשים פה יכולים להעיד על זה גם, כי שהקבוצות ארגול אחרי הקורס נורא נורא משמרים ומשפרים את המשימות ואת הדיבור, ולכן ממש מומלץ להגיע. אם לא כל שבוע, פעם בשבועיים, זה מאוד מאוד יכול לעזור. וכמובן להיות בקשר איתנו, עם הצוות, אנחנו נשמח, למרות שאני אולי קצת פחות זמין בזמן האחרון בגלל הלימודים ועוד כל מיני דברים, אבל אני משתדל לחזור לאנשים, ואנשים יכולים להעיד על זה, אבל גם עם אפרים ודייוויד ואורן ועם כולם, אני חושב שזה דבר שמאוד מאוד עוזר, ואיתי אישית ספציפית, יש לקוחות שלפני 3 ו-4 שנים מתקשרים אליי כל שבוע, שבועיים, ואני מאוד מאוד שמח. אז אני אשמח אם עוד אנשים יתקשרו, ועדיין שכולם ימשיכו להגיע לקבוצות, וימשיכו להתקדם הלאה, אבל לא לוותר. לאיפה שהגענו זה לא סוף פסוק, וכל הזמן אפשר להתקדם הלאה עוד ועוד ועוד. בהצלחה רבה לכולם.